way. Your job's a joke, you broke. Your love lies to your way. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. בתחילת הדרך היו לי המון חששות, היה לי עומס בעבודה, לימודים, מטלות, אבל ככה במבט לאחור, אני ממש שמחה שעשיתי את הצעד הזה, ואני חושבת שזה נתן לי ממש ממש המון. אני אף פעם לא התעסקתי עם... עם אנשים בעלי מוגבלויות, ולא הכרתי כל כך את הצד הזה, אפילו קצת פחדתי לפני כן. זה נותן המון סיפוק, זה נותן הרבה כוחות להמשיך. בהתחלת השנה, מה שעשינו זה לימדנו אותם דברים טכניים, איך מצלמים, איך עושים זום במצלמה, איך עושים פוקוס, איך עושים חצובה. אחרי השלב הטכני ניסינו בעצם לעבוד איתם על בניית סיפור. אז לקחנו סרט ילדים, את קופיקו, ופשוט ניסינו לחכות אותו. עכשיו אתה צריך להיות כמה שיותר קרוב. קראת? 3, 2, 1, אקשן! להוציא אותם לפעמים מהשגרה של השיעורים, עשינו איתם דברים כיפים אחרים, שיחקנו משחקים, משחקי כדור, משחקי כיסאות, דברים שגרמו להם אחר כך לחזור לשיעור עם הרבה יותר כוח. המטרה שלנו הייתה שבסוף החוג נצא איתם בעצם ליום צילומים, אחד או שניים, נצלם איתם סרט שהם יעשו הכל, הם יצלמו אותו, יביימו, ישחקו. זהו, אז יצאנו אותם לצילומים, והיה נורא מעניין. נכנסנו לעריכה, שהם יראו איך זה יצא, שנראה מה אנחנו רוצים מעצמנו לקראת היום השני. מצלמה רצה. בסרט זה כאילו אשתך. בסדר. נו, אז איך היא תלך מאחוריך? אתה אוהב אותה? אני אוהב לך. רוצה שיהיו... אני אוהב לך. צריך לעזור לה, נכון? כן. אז מה, איך הולכים, יחד או לבד? בסדר, כן. ביחד? כן. כן? כן. אוקיי. קודם טוב, אבל מחסום עצוב. מחסום עצוב? הבנתי מה אתם אומרים. אתם אומרים שהם הולכים בשמחה ללדת, ואז פתאום מגיעים למחסום, ואז נהיה עצוב? כן. הבנתי, רעיון יפה. אתם מסכימים? הבנת אותי? כן. יאללה, שירין, מצלמה רצה גבי? עשר. 3, 4, 5, 1, 7. אני צריך פה בקוטמבולנט.